סימן טוב קוף סמך פס, סעיף א', יוחיד המסענה על צורו ועוברו, או ילחוילה ונשרפה או ימס, צוריך להשלים כל התעניויס שקיבל אולוב. יוחיד שקיבל על עצמו להתענות על צרה מסוימת, ואותה צרה עברה, או יוחיד שקיבל על עצמו להתענות על חולה, ובסופו של דבר אותו חולה נתרפא או מת. השאלה היא, האם אותו יוחיד צריך להשלים את התעניות שהוא קיבל על עצמו, או ידילמה, מכיוון שהחולה יתרפא או מת, הדין הוא שהוא לא צריך להשלים את התעניות. כתוב בשולחון ערוך, כמו שנקרא מיד, שיש בזה הבדל בין יוחיד לציבור. יוחיד צריך להשלים את התעניות שהוא קיבל על עצמו, ציבור אינם צריכים להשלים את התעניות שגזרו עליהם. המשנה ברורה מסביר שציבור לייב בייז דין מתנה עליהם, שאם הצרה תעבור שהם לא יצטרכו להתענות, וגם על ציבור לא מטריחים להתענות אם הצרה חלפה, אבל יוחיד, מכיוון שהוא לא יתנה בפירוש שאם הצרה תעבור הוא יהיה פטור מלהתענות, הדין הוא שגם אם הצרה חלפה, היוחיד צריך להתענות בכל גוונה. נקרא את השולחון ערוך בפנים. יוחיד המסענה על צורו ועוברו, או ילחוילה ונשרפה או ימס, הדין הוא שצורך להשלים כל התעניויס שקיבל אולוב, אף על פי שאותה צרה עברה, או אותו חולה יתרפא או מת. אבל ציבור שמסענין על שום דובור ונענו, קוידם חצויס לא ישלים. ציבור שיתנו על דבר מסוים ואותה צרה עברה, הדין הוא שגם אם זה קוידם חצויס, הם לא צריכים להשלים את התעניס. והמשנה ברורה מוסיף כאן שיוחיד צריך להשלים את התעניס לאו דווקא אם הוא התחיל לצום באותו יום, אלא אפילו אם הוא קיבל על עצמו כמה תעניות בשביל אותו דבר מסוים, הוא צריך להשלים אותם. ממשיך השולחון ערוך, ועם תלמידי חכמים ורוי וציבו רוי צים להשלים, אין היוחיד רשאי להפרישה עצמוי מהם. אם בכל זאת הציבור רוצים להתענות אף על פי שהם לא חייבים בכך, אז זה מחייב גם את היחידים. נקרא את המשנה ברורה ספקות נ', יוחיד המסענה. החילוק בין ציבור ליוחיד, דציבור לייב בייז דין מתנה עליהם, שכאשר הצרה תחלוף, או אם החולה ימות, שלא יצטרכו להתענות יותר, וגם דין מטריחין על הציבור. אבל ביוחיד, כיוון שלא יתנה בפירוש אם תעבור הצרה לא יתענה, מחויב להשלים את התעניות כפי שהוא קיבל על עצמו. סעיף קוטן בייס, או ימס, והוא הדין לעניין מי שיתענה על צרה שתעבור ממנו, שנתחייב ממציקיו לאיזה עונש, והוא צריך לקיים. אז מה שאני מבין, הפשט הוא שהוא קיבל על עצמו שאם הצרה תחלוף ממנו, אז הוא יתענה והצרה חלפה, או שהוא חייב לקיים את מה שהמציקים גזרו עליו, זה מקביל לחולה שמת. הדין הוא שאם זה יוחיד צורך להשלים, דקייבון שקיבל אולוף תייניסטם ולא יתנה, אמרינן דדייטוי אויו הקבולזו, מתוך שקיבל עליו תייניס, תהיה מקובל תפילתו שיתפלל על החולה ועל הצרה. אז לכן הוא צריך אחר כך להתענות, כיוון שקבלת התענית גרמה לכך שתפילתו תתקבל. כל התייניס שקיבל היינו לאו דווקא אותו יום שהוא התחיל להתענות, שאותו הוא צריך להשלים משום די התחיל להתענות, אלא אפילו אם קיבל על עצמו כמה תעניסים בשביל אותו דבר להשלימם. וכן שערי נדרי צדוקה שקיבלו לא בשביל שיחיה פלויני, אף אם מס צורך לקיים. ואיין בירדי סימן ריש חוף סעיף תסבוב בהגוי, דווקא בשלו נדר בלשון תנאי, אבל אם אמר אם יחיה פלוני יתענה, או יתן כך וכך לצדקה ומת, אינו מחויב להתענות וליתן, כיוון שהוא יתנה במפורש שהוא מתחייב להתענות רק אם אותו פלוני יחיה. סעיף קוטן, אי ונענו, ציבור שמתענין על שום דבר ונענו קוידם חצויס,
לא ישלים. הוא אומר המשנה ברורה, משמע לכאורה דווקא נענו. אבל ביתנו בשביל חולה שהתרפא ומת, אפילו ציבור חייבים להשלים אף שמת קודם חצות. ויש מקילים בציבור אף בחיי גבנה שהחולה מת. קודם חצות יש דעדיין לא התחילה תענית. דעד חצות זמן סעודאי עדיין. מה שאין כן לאחר חצות, שאז הדין הוא שהם חייבים להשלים. לא כמו שאמרתי קודם, שאפילו קודם חצויס אלא אדרבה, רק אם זה קודם חצויס, אבל אם זה אחר חצויס הם חייבים להשלים. ויתר סעיף בייס, יוחין שמסענה על צורו, ונוידה שקודם קבול הסטניס כבר עוברו, אין צורך להשלים. למה? משנה ברורה מסביר שהקבלה שלו הייתה בטעות, כי בשעת קבלת התענית הוא לא ידע שהצרה כבר חלפה. והוא הדין לציבור ששומו אחר חצויס שקיבלו הטייניס בתורוס, אין צריכים להשלים. והמשנה ברורה מוסיף שכאן לא שייך לרויב ציבור ולתלמיד חכמים להחמיר. מה שאני מבין, שאפילו אם רויב ציבור ותלמיד חכמים רוצים להחמיר ולהמשיך את אותו יום בטייניס, זה לא מחייב את היוחיד. ולמה? כיוון שזה היה בטעוס, ואפילו הם עצמם אין לזה דין של טעוס אולי, אין לזה דין של טייניס, כיוון שכל הקבולה כאן הייתה בטעוס. נקרא את המשנה ברורה בפנים, ספקות נזיין, ונוידה שקודם קבולה סטייניס כבר עוברו הצרה, הדין נו שהוא לא צריך להשלים דנימצו שאויסו הקבולה בטעוס, אבל אם עוברו אחר קבולה סטייניס, אף שלא התחיל עדיין להתענות, צריך להשלים, כמו שמבואר בסעיף הקודם. אחר חצויס, רוצה לא אמר אפילו לאחר חצויס שעבר רוב היום מתענית, אפילו אוכל לא ישלימו, וכל שכן קודם חצויס שעדיין אין על זה שם של טייניס, הם לא צריכים להשלים, כיוון שכל עיקר הקבולה הייתה בטעוס. אין צריכים להשלים, ובזה אין שייך לתלמיד החכומי ורואיב ציבור להחמיר, כיוון שהיה בטעות, אם לא שכבר העריב היום ביותר. ויתר סימן תוף קוף עין, סעיף א', יוחיד שקיבל אולוף טייניס כך וכך יומים, ואירה בוהם שבוסויס ויומים טויבים, או ראש חוידש, חנוכה ופורים, או ערב יום הכיפורים, מה יעשה? האם הוא יתענה או שיוכל? כי זה ימים שיש מצווה לאכול בהם. אם קיבלו בלושן קבולה סטייניס באלמה, אין צריך אתרה. המשנה ברורה אומר שאין כוח קבלתו חל כלל על יום זה. אם הוא קיבל בלשון קבולה סטייניס, אז זה לא חל. ואם קיבלו בלוש נרי אולי, שהוא לוש נדר, צריך התורה סחוכום, הוא צריך התורה סחוכום שיתיר לו את הנדר כדי שיוכל לאכול, כדי שלא יהיה מחויב להתענות, ויפתח בחרות, אותו חכם יפתח לו בחרות, איך החרות תהיה, שיאמר לו, אילו שמת אל לבך, שיראו בהם אילו הימים לא היית נודר, הוא מתיר לו. ולהרמבה מי שקיבל אולוב בלוש נדר ופוגו בו איש הבוסס ויומים טויבים או ערב יום הכיפורים או ראש חוידש, חייב לצום בהם אם לא יתירו לו. אבל אם פגע בו חנוכה ופורים, נדרו בטל ולא יצום בהם, מפני שהם מדבריהם וצריכים חיזוק. אם מדובר על שבוסס ויומים טויבים, ערב יום הכיפורים או ראש חוידש, הוא חייב לצום, כי הימים האלו הם חמורים יותר, אז הם לא צריכים חיזוק. אבל אם פגע בו חנוכה או פורים, אז הנדר שלו בטל ולא יצום, כי חנוכה או פורים, כיוון שמדבריהם צריכים חיזוק, ולכן הנדר לא חל בכלל. והמינג כסבורו ראשונו, שמה שהדין הוא שאם הוא קיבל על עצמו בלשון נדר, צורך התורה סחוכום. ויתר, מי שנודר להסען לו יסח יומים, ואומר חוץ מיום טוב, אין חנוכה ופורים בכלל, כיוון שחנוכה ופורים הם לא בכלל יום טוב. אלא אם כן, אם אמר שדעתו היה עליהם, שדעתו כאשר הוא אמר חוץ מיום טוב היה גם חוץ מחנוכה ופורים, הולכים אחריו והוא לא מחויב להתענות, ככה משנה ברורה מסביר. אבל ערב יום הכיפורים בכלל ואוכי נהוג, ודלוי כמוי שפוסק בירדי סימן רשת סבוב סעיף ד', נקרא את המשנה ברורה ספקות נ', יוחיד שקיבל אולוב טייניס כך וכך יומים, ואירה בו הם שבוסס ויומים טויבים, ראש חודש חנוכה ופורים, אם קיבלו בלשון קבול הסטייניס באלמה, ולא בלשון הרי אולי שהוא לא שנדר, הדין הוא שהוא לא צריך אתרה, והטייניס לא אוכל.
אומר המשנה ברורה דאילו אם גוזרו טיינס על הציבור בארץ ישראל והתחילו להסענויס, ואירה בו הם אלו היום אם חל גזירתם בדיעבד. אם בארץ ישראל גזרו על הטייניס ציבור והציבור כבר התחיל להתענות, הדין הוא שבדיעבד חל הטייניס גם באילו הימים. אין צריך התרה דין כוח קבלתו חל כלל על יום זה. בלושן הרי אולי, אם הוא אמר בלושן הרי אולי, אז הדין הוא שהנדר חל. פירוש, שאומר הרי עלי הכינת יום פלויני קונם, ומשום דנדר חל אפילו על דבר מצווה. מה ההבדל? למה נדר חל גם על דבר מצווה? מבאר המשנבור דנדר אוסר החפץ עליו, ואין שום ציווי על החפץ. הרי לא ציווי לאכול את החפץ, הציווי זה על הגברי לאכול, אבל מכיוון שהחפץ אסור, אז הוא מותר. אז הנדר חל, והוא אסור. אבל בשבוע שנשבע להתענות בימים אלו אינו חל, הוא כמבור בסעיף ג', בשום דשבוע עשר נפשי על החפצה, והוא כבר מצווה שלא לעשות, כן, אדם שנשבע לאכול, הוא לא יכול להישבע כזאת שבוע, כיוון שהוא מצווה, אדם שנשבע להתענות, מכיוון שהוא מצווה לאכול השבוע לא חלה, כי השבוע זה על הגברי, והחיוב לאכול הוא גם על הגברי, אבל כאשר הוא עושר את החפצה, את המאכל עליו, אז הדין הוא שהנדר חל, כי המאכל לא מצווה באכילתו. שהוא לשון נדר כוסף מוגנב עומדים, אמר הרייני נודר להתענות יום אחד לוי מקרי נדר, ולכן נהגו שמי שאמר הרייני נודר להתענות בית והי כל ימות השנה, אין צריך להתענות בראש חודש ואין צריך אתרה ואין בפרימי גודים. כלומר, לא שנדר זה רק כמו שהמשנבור אמר בספקות הקודם, שהוא אמר הרי עלי אכילת יום פלויני קוינום, אז הדינו שהמאכלים נאסרו עליו, אבל כאשר הוא אמר הרי נודר להתענות יום אחד, זה לא נחשב לנדר. ספקות נהי צורך התור הסכוכום ואירה לאטיר כדי שלא יהיה מחויב להתענות, בחיי גבנה שהנדר חל ואסור לו לאכול, ומצד שאיני הוא מחויב לאכול כי זה ימים שצריך לאכול בהם, חכם צריך להתיר לו. ואם לא יתיר ויתנה צריך למיסה, ואחר כך טייניס לטעניסוי כדי שיחופר לו על מה שיתנה בימים אלו. וכשמתיר לו ממילא הותר כל הימים, לא הותר רק אותו יום שבו הוא מצווה לאכול, אלא כל הימים כולם הותרו. פורים, שאין אלו הימים נקראים יום טב, הוא הדין ראש חוידש, אבל חול המועד מקרי יום טב, ולכן אם הוא אמר חוץ מיום טב, אז זה לא כולל את פורים. הולכים אחריו, אם הוא הדגיש ואמר שכוונתו הייתה גם לחנוכה, פורים שומעים בקולו, פירוש ואין מחויב להתענות.